פתיחת שנת בר מצווה של כל הנערים. והדרך היא שלך, תלך בבית. תמשיך, אל תפחד. יופי, כל הכבוד. פחדתי בהתחלה, עוד התגברתי. הוכחתי לעצמי שאני יכול גם אם זה מפחיד. תמיד איתך, בכל יום, בכל דקה. אני איתך, ותיתן ללב מה שאני אבקש מכם, להיזכר ברגע אחד, תמונה, זיכרון מהיום הזה. שהילד מדריך אותך ולסמוך עליו לאט לאט, בזהירות, שיש על מי לסמוך. זה אני. החיבור הזה בין אב לבן הוא דבר שיכול לעשות במפגשים כאלה הרבה כמו עבודה של שנתיים בתוך בית. כיף, עכשיו לישון ביחד באוהל, דברים שאפילו משפחתי לא עשינו. הייתי פה לפני שנתיים, ואני יכול להגיד שבשנתיים האלה, אני והבן הגדול, נהיינו יותר חברים מהיומיים שהיינו פה. התחברנו יותר, אנחנו יותר קשורים, אנחנו עושים הרבה דברים ביחד מאז, בגלל היומיים האלה. עולים למצדה עכשיו, יש פה דגלי ישראל. הדגל זה משימה של הילדים, הדגל אף פעם לא מאחורה. בסוף אתה תהיה שלם עם עצמך, ועכשיו הזמן. קשה, אבל שווה את זה. חוויה שלא שוכחים. כיף גדול, מרגש עם דמעות בעיניים, אמיתי. להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון ירושלים. חוויה, פשוט חוויה.